אז המורה לתנך בגבעתי, המורה ללשון מודיעין, השכן מלמעלה קבלן עבודות, אבל חודש כבר במילואים. עורכת הדין היא קמבצית, עושה משמרות באוגדה. אחי האיש הייטק בכיר, עכשיו הוא צלף על גגות ברצועה. מנהלת הסניף הקשוחה של הבנק, היא סמגד ביהודה ושומרון. דורון הוא בעל חנות צעצועים, עכשיו הוא ממפה בשריון. והמדי שלנו כפרה, של הרוב מזמר בקיסריה. הוא לוחם הנדסה, מתאושש בגבורה, אחרי שנפצע בלב עזה. נכון, כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי העל, וכל אחד תמיד מסתתר חייל, מוכן להציל את העולם. תנהג אוטובוס של דן, זה שתמיד עומד בזמן. הוא עכשיו מפקד סוללת תותחנים בדרום ליד נרעם. יש סטודנט בטכניון באמצע תואר ראשון, הוא סרן במיל בעוצבת הגליל, כבר חודש בגבול הצפון. יש פה דוגמנית פרמדיקית, יש פה חשמלאי שהוא מדיסט, יש את יוני נגן סקסופון מכונן, שהוא קודם כל מטכליסט. יש לכולם ארון נסתר או ארגז גדול מאופזר. יש פה סט של מדים וגלימת מילואים, מוכנות תמיד לאתגר. נכון, כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי העל, בכל אחד תמיד מסתתר חייל, מוכן להציל את העולם. באמצע חיים או באמצע משחק כדורגל, כולם יעזרו את הכל בשנייה אם יקרא להם הדגל. פה זה לא יקום מקביל, לא מציאות של מוות, זה הסיפור שלנו עם ישראל, זה הסיפור שלנו. כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי העל, לכל אחד תמיד מסתתר חייל, מוכן להציל את העולם.